אבא שלי, מרדכי, קודם כל אדם עם לב ענק. עוזר המון לאנשים, מחובר מאוד לאנשים, אבא מדהים, בעל מדהים. הוא שירת תחילה בגולני, במלחמת יום כיפור הוא הפך להלום קרב. אבא מוגדר כנכה שנפטר מחמת נכותו. אני בת 17, נערה. התמודדות לא פשוטה. נעזרים במה שיש, בסביבה הקרובה, הרבה תמיכה. בליווי הזה של אבא נחשפתי לכל עולם הטיפול באנשים וחיבור לאנשים, ומאוד מאוד רציתי להיות מש"ק ת"ש. ובאמת הרבה מזה היה החיבור של איפה שעזרו לי במחלה של אבא ואיפה שעזרו לאבא. רציתי לקחת את זה ולתת לחיילים. אני רוצה להיות עובדת סוציאלית כדי לתת מעצמי, כדי להיות שם בשביל אנשים, כדי לתמוך בהם. זה דרך להנציח את אבא, כי באישיות שלו הוא נתן לאנשים, והוא תרם, והוא העניק אהבה והעניק תמיכה, וגם בעצם בזה שמה שהעבודה הסוציאלית נתנה לו, והתמיכה שנתנו לו, ובאמת זה איפשהו מקום שלי גם להמשיך את אבא, וגם להחזיר חזרה. ארגון אלמנות ויתומים, גוף שמאוד מאוד עוזר לי ולמשפחה שלי לעבור את ההתמודדות עם הכאב וההתמודדות היומיומית עם המוות של אבא. הם שם בשבילנו והם תומכים בנו בדרך שאנחנו בוחרים בה. כל מלגה וכל עזרה מקדמת אותנו, כמו דורה כזה שנותן לנו את הדחיפה, את התמיכה, את היכולת. התורמים אמנם לא מכירים אותנו, אבל אני חושבת שהם מכירים בתרומה של ההורים שלנו שנפלו למען המדינה, ואני חושבת שזה מספיק חשוב להם כדי באמת לתת ליתומים ולהמשיך את הדרך של אותם חללי צה"ל שתרמו מעצמם. אני מספרת לאבא מה קורה איתי, אני מתייעצת איתו. מאוד חשוב לי שהוא איתי במהלך הדרך, ואני יודעת שהוא תומך בי. אני עוד חצי שנה מסיימת, מחכה לזה, ככה לצאת לעולם הטיפולי, לצאת לעולם של העבודה הסוציאלית, לראות איפה אני נותנת מעצמי ואיפה אני משתלבת, זה מאוד מסקרן אותי.